אז גרתם פה ביחד או שעברת לפה אחרי? לא, לא גרנו פה. לא. תגיד, וזה נכון? שתפסת אותה עם זה במותה שלך? מה? זה לא נכון. ממש לא. מי סיפר לך את זה? לא יודעת, זה מה ששמעתי. איזה שטויות. אנחנו נפרדנו כל כך הרבה זמן לפני שהם נפגשו, זה חצי שנה לפני, כאילו. איך אנשים אוהבים להמציא סיפורים על אנשים? כמה עלובים יכולים להיות חיים של בן אדם שהוא צריך להמציא שקרים על אנשים, כאילו. אז מה זה?